שירות מיוחד של המוסך של דניס מרלי מהוד השרון למוסך של רכבי כל מוביל. פשוט באים, או שלוקחים אותך או שמחזירים אותך. האוטו מטופל, אתה לא צריך לשבת ולחכות. בסיום הטיפול לוקחים אותך מהבית שלך. בדוגמה שלי, לוקחים אותי מפתח תקווה להוד השרון. נהג לוקח אותי בלימוזינה, במרכאות, מביא אותי למוסך. אני עכשיו מחכה לו שהוא יבוא לקחת אותי. זה שירות. אגב, במקום שיש את הקפה ואת התה והסוכר, אז יש שם גם ערכת התנה לכל סוגי הטלפונים. מדליק, אה? כדאי לכם. רק במוסך של דניס מרלי, מי שמתנדב בתנועת כמוך, זאת אומרת שהוא חבר שלי, הוא מקבל 10% הנחה. יום טוב, מלא נתינה ללא תנאי.